אוקיי. הדובר הבא, קוראים לו דור שיף, הוא בונה אתרים ומתכנת. לפני שנתיים, היינו ביחד בחתונה. כן, היינו ביחד בחתונה ודיברנו על אתרים של חנויות. יש פה מישהו שהתעסק פעם עם מג'נטו? רוב האנשים לא שורדים, כן. מג'נטו זה פלטפורמה משמעותית בעולם של e-commerce. דור בא ממג'נטו, כן, הוא התעסק עם מג'נטו, הוא חווה, מה שנקרא, את מג'נטו, והיום הוא בונה אתרים בוורדפרס ואלמנטור ובכלים של קרוקובלוק, שהרבה מאיתנו מכירים, ג'ט, ומה שהוא יעשה פה בעצם, הוא ייתן לנו קצת טעימה של טסטים שהוא עשה עם וורדפרס, על בסיס אלמנטור וקרוקובלוק וסקיילים קצת יותר גדולים עם קצת יותר לקוחות שאנשים מאוד נרתעים ונלחצים מהדברים האלה ותתקפו אותו בשאלות, זה הזמן. לפה מראש הנקרא, לא ראיתי בן אדם שנה וחצי כבר, אני רגיל דרך זום לכל האירוע הזה, אז תעשו לי כזה ככה, אני שומעים לא שומעים. יופי, אז עכשיו התחממנו, בואו נתחיל לדבר. קייס סטאדי, לפני משהו כמו חצי שנה הגיע לאיזה לקוח עם איזה בעיה, ונכנסתי ככה לעומק, עוד שנייה מדבר על זה. כמה דקות על מה אנחנו הולכים לדבר. נדבר על e-commerce, וגם נדבר על e-commerce. נדבר קצת על הבדלים בין פלטפורמות שונות. חוץ מוורדפרס יש לנו גם... מסתיר? חוץ מוורדפרס יש לנו עוד פלטפורמות, אנחנו מכירים מג'נטו, אנחנו מכירים שופיפיי, אנחנו מכירים כל מיני כלים כאלה, נדבר על זה. נראה איך עובדת מערכת עמוסה של וו-קומרס, עם אלמנטור, עם ג'ט, כל המיתוסים האלה של אלמנטור מעט, ג'ט מעט, וו-קומרס לא עובד. לבדוק את זה, ובסוף אתם תקבלו ממני את הצ'קליסט שלי לפני שאני מעלה אתר, איך אני גורם לזה לעבוד בצורה מהירה, בלי אובר אופטימיזציה וירידה לרמת הפיקסל, נדבר על זה, תחליטו מה אתם הולכים. אז קודם כל נעים להכיר למי שלא מכיר אותי, אני דור שיף, מתכנת, בונה אתרים, משהו כמו 10 שנים. הגעתי לתחום הזה במקרה, מצורך עסקי שהיה לי, נדבר עליו עוד שנייה. היום אני עובד בעיקר עם בוני אתרים, בונה גם ללקוחות קצה, אני מעביר את הקורסים של אלמנטור למתקדמים, יכול להיות שחלקכם נתקלתם. חובב מושבע של אופניים וספורט מוטורי, נפלתי במחלה, וכמו שאמרתי, הגעתי מראש הנקרא, מודה באשמה. אז איך הגעתי בכלל לעולם הזה של e-commerce? אז התחלתי בעצם עסק למכירה, באיביי ואמזון. הלך די טוב, אחרי שנה הבנתי שאני צריך להתרחב, איביי ואמזון לא נתנו אז מענה לקהל הישראלי, בצורה של תשלומים, בצורה של עברית, וכל הדברים האלה. וחיפשתי פתרון לחנות אינטרנט עצמאית. עשיתי מחקר שוק שהתחיל ככה, מה הפלטפורמה הכי טובה לאי-קומרס. והיו שתי תוצאות בולטות. הראשונה מג'נטו, השנייה וורדפרס. עכשיו, וורדפרס, אני בחרתי מג'נטו. דרך אגב, בחרתי מג'נטו, זה עלה לי בכמה סערות. We love you, דור. כן, בחרתי מג'נטו. הרצתי את העסק הזה כמה שנים, עד שהבנתי שיותר מושך אותי להתעסק באינטרנט ובפיתוח ובאופטימיזציות וכל הדברים האלה, מאשר לארוז חבילות ולשלוח אותם בדואר. אז פתחתי עסק של בניית אתרים, תכנות בניית אתרים, וככה זה התקדם. עכשיו, בואו נחזור לנושא. אחד הלקוחות הראשונים שהגיע אליי, היה לקוח עם קטלוג מאוד גדול בזמנו, 10,000 מוצרים.
התחלנו לעבוד על מג'נטו, מג'נטו 1, למי שעוקב יש היום כבר מג'נטו 2, מג'נטו 1 יצא מתמיכה והיא כבר לא קיימת. ובניתי לו את האתר מג'נטו, ואחרי כמה שנים של פעילות עסקית, העסק הזה גדל, גם בקטלוג, גם בכמות ההזמנות, אנחנו מדברים על עשרות אלפי הזמנות, אנחנו מדברים על עשרות אלפי לקוחות, וקטלוג של בערך 30-35 אלף מוצרים, חנות אלקטרוניקה, מעלים כל מה שעובר בו זרם חשמלי לאינטרנט. וזהו, ואז באה השאלה, מה עושים? הולכים על מג'נטו 2, הולכים על וורדפרס. עכשיו, וורדפרס, קטלוג גדול וזה, מה שמו הכי מוכרת? לא, לא, לא. לחנות עם הרבה מוצרים, מומלץ מג'נטו, וורדפרס זה בלוג. זה אתר. תלוי לפני כמה זמן. יפה. אמרתי, וורדפרס זה בלוג? לפני 5-6 שנים זה נכון, היום זה כבר נכון, פחות. נכון, נכון. מ-WooCommerce 3 זה כבר התחיל לקבל תאוצה. וזה ככה מה שהקולגות שלי אמרו לי, ואמרתי, וורדפרס זה בלוג? צ'אלנג' אקסלטד. אני לא מאמין לשמועות, אני בודק בעצמי. ורציתי לראות איך אני, אם אני מצליח לשבור את המערכת, ומתי. אז בואו נעמיד את וורדפרס למבחן. על הדרך רציתי גם להעמיד את הארגז כלים שאני עובד איתו. אני עובד עם, מבחירה עם אלמנטור, עם ג'ט אנג'ן, אני עובד עם ווקומרס. נכון, אפשר לכתוב את הכל בקוד ולבנות את התבניות, מגניב, לוקח טון של זמן, אלמנטור חוסף לי מלא זמן, אני עובד איתו. רציתי לבדוק האם זה עומד במבחן המציאות. איך עשיתי את זה? אז השתמשתי בטכניקה של בדיקת עומסים, מה שנקרא load test. או סטרס טסט, או כל מיני דרכים כאלה. ובדיקת עומסים זה בעצם ליצור, יצירת עומס מלאכותי על המערכת, על ידי תסריט קבוע מראש, כלומר תסריט שעובר באיזשהם עמודים מסוימים ומדמה קונה פוטנציאלי בתוך האתר, ומאפשר לי לסמלץ את זה מתי שאני רוצה וכמה שאני רוצה ובאיזה עומס שאני רוצה. אז מה בדיוק עשיתי? לקחתי איזשהו שרת, אני עובד עם CloudWaze, לקחתי שרת ב-CloudWaze, ניטרלתי את הקש בשרת ובאתר, לא הקמתי שום תוסף אופטימיזציה. כתבתי סקריפט לסימולציה שקונה פוטנציאלית. מה זה אומר? סקריפט בג'אווסקריפט שמריץ דף בית, דף קטגוריה, עושה בראוז לעוד דף קטגוריה ונכנס לדף מוצר. למה לא קנייה? כי קנייה זה חלק אחר שקשור לכתיבה לבסיס הנתונים והוא לא מוגן מאחורי קש. את זה בדקתי באופן ידני, עוד מעט תראו איך. אז בניתי את הסקריפט הזה והזרקתי בין 10 ל-20 משתמשים על ידי שימוש בכלי שנקרא K6, מי שרוצה להיכנס, K6.io יכולים להיכנס, והתחלתי קודם כל בהתקנה מינימלית ביותר של WooCommerce ו-WordPress בלבד, בלי כלום, רק זה, תבנית אלו, ואחרי זה בניתי איזושהי חנות בסיסית ואמרתי בוא נשבור את המערכת. מי שרוצה, זה הסקריפט שכתבתי, העליתי אותו לגיטה, מי שרוצה לסמלץ, מוזמנים, הכל פתוח, קוד פתוח, מוזמנים. יופי. אז, סליחה. כבר עשה את זה בשבילכם. יופי. לא? כיף שיבדו הכל. אוקיי, מתקדם. טוב, אז לפני שמתחילים בדיקות, מה אנחנו עושים? קודם כל נגדיר תוצאות. מה זה תוצאות טובות מבחינתם? אז אני אמרתי, אוקיי, אני מוכן לקבל עד 2.5 שניות זמן טעינה של דף, או לפחות response time מדף. אגב, שאלה בסוגריים, כן. backend, בדקת כאילו גם את הבקאנד או רק את הפרונט? כן, בדקתי, לא בדקתי תחת עומס, לא עם הסקריפט, כי זה אותנטיקציה וכל אז הגדרתי תוצאות, מה התוצאות טובות מבחינתי? עד 2.5 שניות זמן טעינה ממוצע לדף. למה 2.5? אנחנו יודעים שסאב 3 סקנד זה זמן סביר. אמרתי, אני משאיר גרייס של חצי שנייה, לא יודע, פתאום נתקין איזה משהו נוסף, נרצה איזה תמונה כבדה, לא יודע, משהו כזה, שיהיה לזה חצי שנייה גרייס. אני לא מוכן לקבל יותר מ-0.2% דפים שלא נטענו, כלומר ארורים, לא מקבל. ואני לא רוצה שיהיו צווארי בקבוק, כלומר אני לא רוצה שיהיה מצב שהשרת עובד, אבל אני מגיע פתאום לטעון דף, הוא נחנק, ואז משתחרר הכל וממשיך לעבוד כמו שצריך. לא מקבל את זה דף. כי לאור הזמן זה לא עובד. אז תכלס איך מתקדמים, כמו שאמרנו, הקמתי שרת אחסון עם אפס אופטימיזציה, ביצעתי בדיקת התכנות ראשונית, העליתי את זה עם וורדפרס ו-WooCommerce עד 18 מוצרים, הקמתי חנות בסיסית,
עם אלמנטור וג'ט, והתחלתי לעשות את בדיקת עומסים. אז כבר ראשון. מה זה הקמת חנות בסיסית? עוד מעט, בסיסית. דף בית, ליסטינג גריד כאילו של מוצרים שם בדף בית, ארכיון. באנר. הוא לא יודע מה זה בסיסי פה, אנחנו אלמנטוריסטים. כן. בסיסית. בלי VR, בלי VR. רק עם הטסלה, בלי. אבל כן הכנסתי נגיד פאג'יניישן ודברים כאלה, כלומר לא הייתי ככה. טוב, אז התקנתי וורדפרס גרסה 5.8, העליתי את הזיכרון ל-512 מגבייט ברמת הזיכרון, קיביתי ורניש, שזה סוג של קאש ברמת השרת, ככה, והתחלתי. שלב 2, התקנתי תבנית, התקנתי אלמנטור ואלמנטור פרו, ג'ט אנג'ן, ג'ט סמארט פילטר, וו קומרס, WP אולימפורט, כי אין מצב שאני מעלה 50 מוצרים לתבנית. ואז וו קומרס בתמימותו הבא שאל אותי, כמה מוצרים אתה מתכנן לעלות? בתגובה אני החלטתי ככה לאתגר אותו, אמרתי, בוא נראה. והמשכתי, ניצבתי, דיברתי על זה. גם המוצרים שהעליתי כמובן, כל אחד עם 9 שדות דינמיים, ככה לפנק את WooCommerce, שלא יהיה לו קל בטורית על הדאטאבייס. אז שדה מסוג סלקט ונאמבר וטקסטים והכל. והתחלתי לעלות מוצרים. עכשיו 50,000 מוצרים לוקח זמן לעלות, כמו שאתם רואים. לקח לזה איזה לילה. והשרת, הקורבן הראשון שהיה לי היה שרת 1 ג'יגאבייט, מעבד 1 בקלאודווייז. שרת שעולה משהו כמו $10, והתחלתי לטחון. אז אמרתי, אוקיי, פעם ראשונה 20 מוצרים, בוא נראה איך אתה זורם, 1.3 סקנדס, מגניב. פעם שנייה, 100, 500, 1,000 מוצרים, 1,000 מוצרים אני רואה שכבר יש כאן עלייה, אוקיי? 3,000 מוצרים, 2 שניות ומעלה, ואז אמרתי, אוקיי, שמתי לב שבשרת הזה, בדיפולט, הסרוויסים, ה-PHP שהוא מריץ והדאטאביס שהוא מריץ הם בגרסה לא עדכנית ביותר, אוקיי? זה ה-7.3 ו-10.4 10.1 במריה, אז התקנתי את זה לגרסה העדכנית ביותר ופתאום אני רואה גם עוד שיפור בביצועים, שזה נחמד, ממש הזמנתי נעל הרצפה והמשכתי והמשכתי עד שהגעתי ל-18,000 מוצרים וראיתי, אוקיי, יש פה התכנות, מגניב, לא נמשיך לשבור את הראש, חבל על הזמן, בוא נתקדם. מה הבנתי מזה? דבר ראשון, WooCommerce עם מעל 10,000 מוצרים בפחות משתי שניות זמן טעינה, אפשר. דבר שני, גרסאות ה-PHP ובסיסי הנתונים שמותקנות כברירת מחדל על השרתים שלנו, הן לא תמיד עדכניות ביותר, כמו שראיתם, זה נותן לנו זמן טעינה טוב יותר. כל הזמן משפרים את השירותים האלה. דבר שלישי, שרת אחסון, 1 גיגאבייט, ב-CloudWiz, עובד אש. סבבה. אגב, אחד הדברים שמנסים לדחוף לך זה אפסייל לחבילה שאחת מעל. תמיד, תמיד. $12, אז כאילו לא צריך. אגב, זה השרת הרגיל היה. אחרי זה גיליתי שבדיגיטל אושן, מישהו שאל אותי לפני, נראה לי כפיר, בדיגיטל אושן, כל הבדיקות דרך אגב נעשו בפרנקפורט, אוקיי? כי הכלי של הלואו טסט היה לו גם כן. שרתים בפרנקפורט, אז רציתי לנטרל את עניין ה-latency, אוקיי? את עניין המרחק, אוקיי? בדקתי אחרי זה גם ישראל, עוד שנייה תראו את זה, וזה היה שרת רגיל, לא המעבד המשופר, יש להם שם מעבד משופר. כן, כן, נוסעים את חוף חדר. מאוחר יותר השתמשתי בהם, וזה עובד. שאלה על סעיף 3 אם אפשר. טוב, ברור. רגע, חלקת, כן, 3. למרות שזה עובד, למה לא לפנק? מה זאת אומרת? אתה שרת, כן. ואתה אדם, למה, כאילו, למה 1 ג'יגה? רציתי לראות, מה... הלקוח משלם, מה אתה מקליט? נכון, רציתי לראות מה הוא סוחב, כלומר, מה המקסימום. זה בדיקה ראשונית. אחרי זה אני אגיע לשרתים גדולים יותר, ואני אתן את הפידבקים של מה כן, מה לא. השאלה שלך נהנית עוד כמה שקופיות. סיימנו פה, היה איזו שאלה משהו? טוב, אז זו הבדיקה שראינו, אבל אנחנו לא חיים במעבדה, זה אתר בלי שום אלמנטור, בלי שום דבר, כאילו, סבבה, נחמד, אבל אף אחד לא יעלה עם אתר כזה להפיר. ואז התקנתי את כל התוספים,
אומר שתתפלא, יש כאלה שמעניין ככה. כן. התקנתי את כל התוספים. סביבת טסט. והפעלתי ומניש וקש ורוקט ושמתי אלמנטור ושמתי הכל. עם 20 יוזרים שהכנסתי בלי קש, בלי כלום, לא סחב, כלומר, זה רק אחרי יש כאן איזה טוב, 20 יוזרים לא סחב, 10 יוזרים שרת של 1 ג'יגאבייט סחב, אבל אמרתי, אוקיי, מספרים זה נחמד, אבל בזמן העומס אני רוצה להרגיש איך זה, איך זה לעשות קנייה, איך זה לסלוק. הכנסתי לאתר, זה דרך אגב האתר שבניתי, והוא ככה, הוא היה איתי, אתם רואים, זמן טעינה, לא, לאט לאט, הוספה לסל ככה, לאט לאט, הוא לא עבד חלק. זמן ביצוע, הזמנה, מהרגע שנכנסתי להום פייג' ועד שהוא עשה לי, אוקיי? היה בערך 25 שניות, אוקיי? ואני חדור מטרה, אני בא, טק, אני רוצה לסלוק, תראו כמה זמן? לא עובד. עובד לאט, עוד שנייה לסיים, יועד בטובו, סיים, אוקיי? תבנית סינגל פרודוקט והכל אלמנטור פרו, כן? סינגל פרודוקט, אלמנטור פרו, ארכייב אלמנטור פרו. עשית את זה באלו. מה זה? באלו. נכון, אלו, אלו. שזה לא תבנית, נכון. נכון, שאלה טובה. נכון, אני אישית הולך בדרך כלל גם על אי-קומרס, אני הולך עם אלו. אני פחות אוהב תבנית. מה? כי מאפס, כי נקייה. כן בדמויים, כן בסקריפטים מיותרים, כן בדברים מיותרים. כן, לפעמים אני עובד קצת יותר קשה בשביל לעשות דברים מיוחדים, אבל אני הולך עם אלו. מה זה? הרבה CSS צריך. גם CSS, גם יצירתיות, אבל אפשר להגיע איתה לתוצאות מאוד יפה. הלאה. אז במצב הזה אמרתי, אוקיי, בואו נתקדם. ואמרתי, בואו נתחיל לראות איפה אנחנו כבר כן סוחבים. אוקיי, אנחנו מדברים פה על 50,000 מוצרים, כל עוד שלא הזכרתי את זה כבר, 50,000 מוצרים, העליתי 50,000 לקוחות, יוזרים, customers, הזרקתי עם WP Olympus, והעליתי 50,000 הזמנות. אנחנו מדברים על דאטאבייס של בערך 150,000 רשומות. אוקיי? על טבלת הפוסטים, על כל הזה. ואמרתי, בואו נתחיל לטחון את המערכת. אז בלי קש יצא מהמשחק 1 גיגה, אחר כך 1 גיגה עם קש וכל הפליפ-פקים שעשיתי, לא סחב. המשכתי ל-2 ג'יגה, אוקיי? 2 ג'יגה התחיל להתקרב בלי קש, עם קש, פתאום אנחנו רואים פה מספר מעניין. אוקיי? 1897 מיליסקנד, זמן טעינה, ריספונס טיים, שוב, 20 וירטואל יוזרים, זה 20 אנשים שנכנסים לאתר והם חיירים בו. אתה מסביר שככל שיש לך יותר, השניות יורדות. יותר מה? יותר גיגה. יותר גיגה. לא, יותר גיגה ומאבדים, אוקיי? מדובר פה על שרתים של יותר זיכרון ויותר מאבדים. דיגיטל אושן או אמזון? דיגיטל אושן, אוקיי? אז כבר עברת מ-1 ג'יגה. כן, 1 ג'יגה, שתי עמודות השמאליות. 2 ג'יגה, שתי עמודות המרכזיות. ואז הגדלתי ל-4 ג'יגה ושני מעבדים, ופתאום אני רואה תוצאות מאוד מעניינות, ואמרתי, אוקיי, בואו נבדוק את זה בפועל. כי כבר ראינו שב-1 ג'יגה יש לנו מספרים מגניבים, וזה 1,800 זמן טעינה, אבל זה זז לאט. ואז נכנסתי, ממש מהמחשב שלי, פה בישראל, לבדוק איך זה נראה. ביטלתי קאש, אוקיי? שלא יהיה לי כל מיני קאשים שנשארו, וככה זה נראה. אוקיי? נכנס. עובר לעמוד הבא, עובר טיק טק, נכנס לעמוד מוצר, מוסיף לסל, מוסיף קארט, נטען, פרוסס טו צ'ק אאוט, נטען, הכל ממש מהר, פייס אורדר, טק, מסיימים את ההזמנה. אוקיי? אנחנו מדברים על סביבות ה-12 שניות. 12 שניות, אוקיי? 12 שניות, ללקוח שבא, מדפדף, מסתכל. זה פחות או יותר אותה תחושה כמו במחשב שלכם, בווינדוס, פתחתם תיקייה, טק, נפתח, הוספתם, נפתח, זה עובד. אבל כמה מוצרים בפה? 50,000 מוצרים, 50,000 הזמנות, 50 זה, בזמן שיש 20 יוזרים בלואוד טסט. אוקיי? זה לא מעבדה, מעבדה גם 1 ג'יגה עובד יופי, ביוזר אחד. אבל זה לא זה. אבל זה בלי עיצוב. זה עם, שוב, העיצוב שלי הוא לא יפה, כן? אבל כל... אתה שם ליסטינג גריד, שם... זה ליסטינג גריד. של ג'ט? של ג'ט, כן. זה ליסטינג ריד של ג'ט, ולמטה זה הפאג'ינשן של ג'ט סמארט פילטרס. אוקיי? עשיתם שחחות. מה עם פילטורים וזה? פילטורים. שאלה מעולה. ג'ט סמארט פילטר, אוקיי? הוא קצת רגיש פה. למה? כי לג'ט סמארט פילטר יש את האופציה של האינדקס.
אוקיי? עכשיו, בסקייל ממש גדול, ג'ט סמארט פילטר מאנדקס תוך כדי שהעמוד עולה. אוקיי? יש כלי אחר שנקרא FaceTWP, אוקיי? שזה כלי שנותן לך גם כן פילטורים, אבל הוא עושה את האינדקס מראש ומאחסן אותו בבסיס הנתונים, ואז אתה מגיע, הוא כבר קשט. אתם קוראים לזה FaceTWP, משהו כזה. אוקיי? זה עובד טוב עם אלמנט טוב וכאלה? כן, כן. זה אינטגרט לגמרי. סבבה? מי שסיפר לי על זה בחור בשם מאיר, אני לא יודע אם הוא נמצא כאן. טוב, יופי, אז ראינו איך זה נראה, ועכשיו אני שואל את השאלה. באתר כזה גדול, אוקיי? אנחנו רואים הרבה פעמים מצב שאנשים אומרים, אוקיי, בוא נקרא שעה ג'יגה, וכמה שיסחוב וסחוב, אוקיי? אנחנו רואים את התוצאות של זה, אנחנו רואים שהאתר איתי, אוקיי? לקוח שיש לו 50 אלף הזמנות באתר כנראה שעובד, אוקיי? זה לא חנות קטנה, חנות שעובדת. שרת, ההבדלים ביניהם דרך אגב, מבחינת עלויות, אוקיי? פה זה שרת של $10, זה שרת של 20, זה שרת של $50. $55 אם אני עושה את השדרוג של המעבדים, עשיתי אותו דרך אגב, $55 בחודש, $40 הפרש, וראיתם את הזמן טינה, אוקיי? בתכלס, בידיים. יופי, סיכום וטיפים. סיכום וטיפים, זה הזמן לצלם, אתה מציג את השקף הזה. קודם כל, ווקומרס עם מעל 50 אלף מוצרים, 50 אלף הזמנות ומשתמשים, עובד, challenge accepted, בוצע. הלאה, משתלם לנצר גם את המנגנוני קש שיש לנו בשרת, אוקיי? לא רק WP Rocket, סבבה, WP Rocket מצוין, הוא עושה קש ברמת האתר, אבל אנחנו רוצים גם ברמת השרת, אוקיי? זה קליק אחד שמשפר פלאים את המהירות. מבחינת גרסאות, PHP ו-MySQL או MariaDB, מה שיש לנו באתר, בשרת, גם לבקש מספק השרתים שלנו, תעדכן אותנו לגרסה האחרונה, לגבות לפני, אוקיי? נגיד בקלאודיט יש כבר PHP 8, אבל הוא עוד לא לגמרי מבושל. אז לא כזה, לזרוק את זה ישר לפרודקשן. דבר אחרון, דבר נוסף שגיליתי, מספרים וכלי מדידיים, רק אינדיקציה. ראינו, 1.8 על נייר, עובד פצצה, בפועל, האתר קלנקי, לא זז. תמונות, זה ככה יותר טיפ של פרונט-אנד, אבל גם רלוונטי לנו לשרת. כל קילו בייט נוסף זה עוד עומס על השרת, המערכת עובדת קשה יותר. להקטין בקשות מבחינת, יש לנו גוגל אנליטיקס, סבבה, יש היום כלים שיודעים לקחת את הפיקסל אלינו, ולא לגרום לנו ללכת לבקשה חיצונית ולבקש את זה. דבר שביעי, קחו את השרת המתאים ללקוח שלכם, לא לחסוך פה. זה $10, $20, $50, זה כסף קטן, זה כסף קטן. שלוש הזמנות הלקוח מכסה הזה, אל תחסכו. אם הלקוח מתנגד, תסבירו לו. תגידו לו, 12, 25, חבל. שלחו להיות מיקי. נייטרופק עולה יותר. אז שלחו להיות מיקי. תשכנע אותו. ודבר אחרון שאנחנו רואים הרבה, אל תפלו לאובר אופטימיזציה, אוקיי? שזה טיפ שאני יכול ככה לתת לכם אני. לפעמים אנחנו נדבקים לפיקסל הקטן של התמונה והדברים עובדים פצצה, אוקיי? לא צריך יותר מדי להשתגע. יש פה עיקרון ה-80-20 עובד פה מאוד חזק, אפשר להגיע לתוצאות מצוינות. כן, חשוב להגיע לפייג' ספיד גבוה, כן חשוב להגיע לציונים גבוהים, במיוחד העדכון האחרון עכשיו של גוגל, שהיה במאי, שמתחיל לשים לב לדברים האלה, אבל אל תשתגעו מזה יותר מדי. הרבה פעמים אנחנו רואים שאנחנו עושים אופטימיזציה ו-WP Rocket וזה וזה וזה, ובסוף השרת שלנו זה שרת שיתופי בהוסטינגר של 14 אתרים, ופשוט אחד מהם פוחם אותו. זהו, תודה רבה לכם על הזמן שלכם. אני רוצה לשאול מכירת. ואם יש לנו זמן לשאלות? כן, יש עוד דקה. כן, יש לך שער בדקות אפילו. שלוש, ארבע דקות. רוצה להתחיל. כן. באופן כללי, ככה במקרו מלמעלה, כשאתה מסתכל על זה, כמה אחוז אתה נותן לצד השרת בכל הסיפור שעברת פה? מאיזו בחינה? זאת אומרת, נגיד 50% מהעניין של השיפור, של המהירות של הדברים, אתה יכול לשים אותו רק בגלל התודות לשרת? שאלה מעניינת. תראה, ראינו לפני קש ואחרי קש, אוקיי? יש פה בגרף, ראינו לפני קש ואחרי קש שזה תוצאות תאומיות.
מצד שני, גם שרת עם כל הקשים האפשריים, אוקיי? ולא ידעתי זה פה, אבל גם שמתי CDN של Cloudflare לפני, לראות וזה. כל הקשים האפשריים, כמה שלא ניסיתי להוציא מהאחד ג'יגה בייט אחד מהבד הזה, הוא לא שכר. הוא לא שכר. עכשיו, מדובר פה סקייל מאוד גדול, אבל... שרת שלא סוחב, הוא לא סוחב, פשוט. אז הוא, לא יודע, 100%? אמנם, הוצאת את האתר מתנאי מעבדה בזה שנתת לו 20 יוזרים וכאילו כל מה שעשית, אבל במידה מסוימת תבנית הלו בעיצוב שהראית זה סוג של תנאי מעבדה שלא עובר UI שלקוח רוצה. מסכים איתך. אם אני לוקח איזושהי תבנית פרימיום שנותנת לי הרבה יותר אפשרויות, לאיפה אני צריך לקחת מגבול, אז שרת של 8 ג'יגה? כאילו, איפה אני מחפה על זה כדי להגיע למספרים שאתה מחפה? אז תראה, יש פה שתי שאלות, אוקיי? כשאנחנו מדברים על תבנית פרימיום, תבניות פרימיום בדרך כלל מתווסף להם שני דברים. אחד, אסטים ברמת יותר תמונות, תבנית גדולה יותר, דום, כלומר דף ארוך יותר, יותר מדיה, אייקונים וזה, סבבה. קודם כל לקחתי כאן גרייס. הרף שקבעתי לי להצלחה של בדיקה היא 2.5 שניות. תעלה ל-2.8, הייתי קונה. סבבה? אז איך? שתיים, מה שקורה בתבנית גדולה יותר, נגיד אסטרה, אוקיי? או אושן דאבליו פי. אסטרה זה בקטנה למה שאני מתכוון לשנות את הבדיקה. אז מה הדוגמה? איך? ריי, וודמארט, תבניות שהן... תבניות בתור פינפורס, אתה מתכוון. כאלה שהן... חלק מאיתנו, יש להם דעה על התבנית. כמו של פעם. אוקיי, סבבה, אז תראה. פה, אז שוב, אז... פה יש שאלה של מה קורה בתוך התבנית. אוקיי, תבנית שעמוסה עכשיו במיליון הוקים ואקשנים ומלא דברים ש... אתה יודע, מעמיסים על זמן הטעינה של האתר, לפעמים צריך להיכנס ולכסח את התבנית, אין מה לעשות. אם אתה עובד על שרת של 4 ג'יגה, או שרת של 8 ג'יגה, או שרת של 16 ג'יגה, עדיין היא טוענת מלא זבל שיש שם בפנים, אוקיי? אז כן, יכול להיות שאתה תצטרך לקחת שרת קצת יותר חזק בשביל לפצות על החסרונות של התבנית. היתרון בתבנית של הלו, שהיא בר, היא ריקה לגמרי, מכל דבר. ואז מה שנכנס עליה זה רק מה שצריך. מה שצריך והעומס שיש לך מטעם אלמנטור, או מטעם ג'ט, או רוטר. עם ג'ט מובילדר, אתה יכול לתקן את כל הבעיות. מבחינת UI זה סוג של תנאי מעבדה או עבודה? יכול להיות שאם הייתי שם פה UI קצת יותר כבד, אז הייתי מגיע לזמני טעינה של שרת גדול של שתי שניות. כל ה-UI אתה יכול לסדר עם ג'ט מובילדר. סליחה? את כל ה-UI אתה יכול לסדר עם ג'ט מובילדר. עם ג'ט וו בילדר, באופן כללי, עם החבילה של ג'ט ואלמנטור. לא התייחסתי פה לג'ט וו בילדר, אחריי תבין למה, וזהו. תודה רבה.